לא יודע, בוא סתם מתקדים. בבקשה, ספר לי ציפורך. אני אגיד לך מה. לפני כמה שנים, אז הקמנו פה בית גברות. והיה איזשהו רעיון של מושב מתחת לבית גברות. כאילו משהו כזה מאוד שנטי בנטי נחמד, לעשות מושב, מפגשים, מושב, סיאת. רגע, אני מצליחה שאני קוטע אותך. המושב יהיה מתחת לבית הקברות? כן. זאת אומרת, הקברים, המקום הראשון בעולם שבו הקברים הם מעל האנשים. זהו, זה מין קונספט כזה חדש, מגניב, זה בתל אביב הביאו כמה חבר'ה רעיונות, כמה חבר'ה שהיו בשנקין, הביאו גלגלי מזלות, סיאנסים, החלטנו קצת, אתה יודע, עם חרה פה בעולם הזה. אז לפחות שנזדהה עם אנשים שנמצאים בעולם... אתה לא מרגיש שאתה טיפה ממסחר את מוסד הקבורה, את כבוד המת לגימיקים ולהמצאות כאלו? הרי פה יש בית קברות, יש פה אנשים שקבורים. יש להם משפחות. תשמע, קודם כל אנחנו שואפים גם לעשות מזה כסף, להתפרנס. אנחנו מתפרנסים מהלוויות, מהזכרות, ממצבות. יש גם קונספט כזה שאנחנו לוקחים כסף על המתות בחסד. יש לנו קונספט עם בנג'י, שהחבל נקרא ברגע האחרון, להכניס אנשים לתוך כברת דבורים, וזה מגניב. גם, בכל זאת, מה זה מסחרה? אנשים צריכים להתפרנס, אל תשכח את זה. זה נכון. השאלה, איפה עובר הגבול בין להתפרנס בכבוד לבין למסחר ולבזות את אנשים מתים? זה אנשים מתים. אתה בבית שלך, שאתה הולך לעבודה, איפה עובר הגבול בין הפרנסה שלך למסחרות? זה לא שבן אדם אומר, טוב, עכשיו נתמסחר. אנשים צריכים להתפרנס וזה המושב, זה ההיגיון, זה הקונספט. וזה, למה לא? זה מגניב. תשמע, אגב, אם יש לך מישהי שהולכת למות מהמשפחה, אם אתה מכיר מישהי שרוצה גם המתת חסד, אז יש לנו עכשיו מבצע. שאתה עושה המתת חסד, והמתת חסד שנייה במתנה. שימו לב. מקבל כרטיס. שי ההתמסחרות של מוסד הקבורה, של מוסד החיים. אין גבול לאיפה שעובר הגבול שלנו ברצון לרדוף אחרי הכסף. מבזים את כבוד משפחתנו, את כבוד המתים. ואני שואל, מה היה הסוף? מה אתה חושב על זה?